יש שישה מבוגרי ישיבת ההסדר בסדרות שהם נפלו במלחמה האחרון שבהם ביום חמישי האחרון, וכל זאת בצד הביקורת שהישיבות כל הזמן חוטפות וחטפה, ונמצא איתנו הרב דוד פנדל, ראש ישיבת ההסדר בסדרות. בוקר טוב, הרב. בוקר טוב, בוקר קשה. בוקר קשה כן. מאוד. אני רוצה להצטרף לתנחומים וגם לתפילות לפצועים, אנחנו מכירים. צערנו ניב בן רבקה, אביב כן. בן רינת, כן. ועוד. בעזרת השם, כולם יהיו... הישיבה שלכם, כבוד הרב, חטפה ספציפית ביקורת קשה. בוא תסביר לכם. זה רק דוגמה לאיפה באמת מכונת הרעל, ואיפה באמת לא מדייקים, וכמה רחוקים. פשוט צילמו אותנו מוצאי יום כיפור. מוצאי יום כיפור זה שיא אחד, שמחת תורה בעזרת השם, שיא נוסף. שמחת תורה שבאה עלינו. צריך לשמוח ולרקוד בצד הצום, אנחנו יודעים, לאכול פירות וירקוד, לא להישאר בית כנסת ולסבול ולהתענות. הקדוש ברוך הוא שולח אותנו, מה שנקרא, עכשיו לצאת ולחגוג את ה... אכלו ושמחו. ריקוד עוצמתי. נכון. וריקוד של גם שמחה, גם של אנרגיות, גם של כוח. ועשיתם את זה. אורך השם. יש לנו פה, הנה, רואים את הסרטון שאתם רוקדים ושמחים. אוי, מרגש. וממש במוצאי יום הכיפורים. עכשיו בוא תספר לנו מה קרה בעקבות הריקודים האלו. אז האמת היא, הביקורות הן כל כך לא רלוונטיות, אבל בכל זאת, כדאי להתייחס אליהן, כי באמת ההזדהות הייתה מעל ומעבר. שהוא, זה האנרגיות, אנחנו מצטרפים לזה, אנחנו רוצים להיות, זה הרוח הגדולה, אנחנו שמחים שיכולנו להיות מציגים, שהרוח החדשה והמלאה רצון. אז מה הביקורות? אז מה אמרו? הביקורות היו משתמטים. אז משתמטים. כולם קרבים, כולם לומדים וגם משרתים. ששם הבוגרים שלכם נפלו. נכון, זה לא... המלחמה הזאת. אנשים מעורבים, חיילים, כולם קרביים, יחידות מובחרות. לצערנו גם פצועים, וגם, אבל זה רק חלקנו הקטן, כל ישיבות ההסדר, לצערנו, הרבה נפלו, אבל אנחנו לא סופרים את הנופלים, גם לא חייבים להוכיח כמה משרתים ומשרתים. ובתוך השירות, וכשהחברים שלהם, חלק מהריקוד היה עם כמה בחורים שבאו דקה לפני יום כיפור, מג'יבליה, כשהם חוו מטען, כשהם חוו את כל החברים שלהם שנפצעו קצת קשה, חלק פחות, ובדיוק דילג עליהם, ברחו הגומל, ואמרתי להם, מוצא יום כיפור, אני רוקד איתם, קשה לראות אותם, היה לנו מעגל פנימי, זה חלק מהעוצמות, להודות לקדוש ברוך הוא, לפיכך אנחנו חייבים להודות, ביחד עם הרבה שירים אחרים, ותאר ליבנו, אז זה לא ריקוד של... איזשהו... סיבת בוא נתפרק. כן. זה בואו נחזיק ידיים, נתחזק, נהיה קצת עתידניים, שכמו רבי עקיבא, שמצחק. הוא רואה את המצב עכשיו, אבל הוא גם רואה קדימה. יש גם שמחה קצת, שרואים מה קורה, שבאמת עם ישראל קם כלבי, ובאמת מצליח. למה אנחנו צריכים להתנצל על השמחה של מוצאי קבע? למה צריכים להתנצל שאנחנו שמחים? איפה, תבין, למה הגענו, ואיזה ביקורת לא... המילה הכי פשוטה זה לא פרית, שאפשר לקבל... אני מאוד מבין, כשיש לנו 100 חטופים, כשיש לנו חיילים שמחרפים את נפשם, כשיש אנשים שחווים, אבל הם צריכים להבין, א', לפני יום כיפור יצאנו עם כל הקיבוצים לתפילה. יש לנו הרבה ויכוחים, איך לשחרר את החטופים. כן, אבל הם לא אמרו לכם למה אתם רוקדים, הם אמרו לכם שאתם משתמטים. זאת הביקורת שאני כועס על זה. למה אתם רוקדים? אפשר להסביר למה רוקדים במוצאי יום הכיפור. אבל להסביר, או להעליב בעניין שאנחנו משתמטים, שהכי הרבה נפגעים, והכי הרבה נופלים, והכי הרבה פצועים, דווקא מהישיבה שלכם, זה עצוב לשמוע. עד עכשיו האמנו שהתקשורת מוטה, שהציבור, שטוקפקי. עכשיו אנחנו יודעים, רואים את זה. קיבלתם תשובה חופשית ברורה, שיש תקשורת לא מאוזנת. אז הנה, בשביל זה אנחנו פה, אנחנו רוצים להסביר לציבור שבאמת קו זכות על כל עם ישראל, הם פשוט לא יודעים. הם לא יודעים שישיבות ההסדר, הם מתגייסים בדרך כלל ליחידות קרביות מאוד. אני לא שמעתי על כאלה שנשארים ללמוד, מעטי מעט נשארים ללמוד, רובם הולכים ונלחמים. זה הרבה לפני השירות, תוך כדי. וגם אחרי, כן. שבדיוק אחרי מאות ימים. חשוב לי לדבר טיפה על שמחת תורה. בבקשה. שהולכת ובאה. בבקשה. זה דילמה. מכיוון שבכל זאת, כשאנחנו קמים שמחת תורה בבוקר, מיד נזכרים באימא, גם בתפוסה. נכון. שכמה שעות,
מצד שני, אנחנו יודעים שהנקמה הכי גדולה, ומה שאנחנו מחויבים, זה להחזיק ידיים של כל העיר, ולקחת את מה שראיתם בבית מדרש, ולצאת החוצה, בית כנסת אחר בית כנסת, ומזמינים את הציבור, לבוא לפני, לנסה למצוא מקומות, גם מוצאי שמחת תורה, הקפות גדולות, כל הקפה תכבד, כוחות הביטחון, את האזרחים. צריך להבין שיש עניין רוחני בזה, שזה לא איזה הילולה, וזה לא איזה יאללה חפלה, בוא נעשה מסיבה. יש לזה עניין רוחני, וכמו שאתה אומר, כל הקפה כזאת יכולה לשמור ולהגן, וצריך לכבד את המקום הזה שמאמין בקפה הרוחנית. כל שיר זה שיעור באמונה. ממש. נצח ישראל לא ישקר. נכון. שרים, ועוד פעם שרים. עד שכולם... היה איזשהו רעיון לרב שלם, כי הרב לירז, ועוד כמה רבנים שהציעו לי, ואני צריכה להגיד לך את זה, שאפשר אולי לפתור את הבעיה. מהר, הרבה נפתור. להחסים את השמות שאותם נופלים על הספר תורה, והנשמות שלהם רוקדות איתנו. זאת אומרת, לא לשכוח אותם. לעטוף אותם איתם, והם איתנו בהקפות, וכך אנחנו לא פוגעים באף אחד. הריקוד. מה? הריקוד זה להתרומם. נכון. הריקוד זה הכי גבוה. אחרי זה עוד פעם. נכון. אחרי זה נכנסים ללחימות. זה הרוח, חמוש שמחדירים. אנחנו לקראת שוב חדשות, אז אנחנו צריכים לסיים כאן, ואנחנו מודים לך שהגעת לאולפן שלנו. ראש ישיבת ההסדר בשדרות. מודים לכם ולערוץ 14 בכלל. אמן, אמן. תודה, תודה.